העבודה הכי קשה שעשיתי הייתה להבין מה אני באמת רוצה. הכאב מתד זה לא עסק, זו תוצאה של חיים שלמים. של כאוס, של חיפוש, של כאב, של עשרות נפילות, ושל החלטה אחת שקטה באמצע הלילה, להפסיק לרדוף אחרי עוד עבודה, ולהתחיל לבנות שיטה. לא עוד לנסות להוכיח שאני מספיק טוב בשביל אחרים. לא עוד לחכות שאיזה מנהל יזהה את הערך שלי. לא עוד לעבוד מבלי להבין לאן כל זה מוביל. לא. הכאב מתד נולד כשבחרתי להפסיק לעבוד ולהתחיל להבין. 20 שנה, 40 עבודות, אין כמעט תחום שלא נגעתי בו. בחירות, הפקה, טכנולוגיה, הבטחה, בנקים, קפה, ניהול. בכל מקום ראיתי את אותו דבר. אנשים רצים, מתעייפים, מנסים להספיק, אבל אף אחד לא באמת יודע למה. באיזשהו שלב, גם אני נהייתי כזה. הייתי רץ, עובד 400 שעות בחודש, מחליף תפקידים, משפר טייטלים, מלטש את קורות החיים, אבל בפנים הרגשתי את אותו ריק. אותה תחושת ערפל שאתה קם איתה בבוקר, ולא יודע אם זה יום של חיים, או עוד יום של הישרדות. ואז בתאילנד, אחרי שהכל קרס, משהו בי נולד מחדש. לא היה כסף, לא היה חוזה, לא ביטחון, אבל הייתה אמת. הייתה שאלה אחת חזקה שלא נתנה לי מנוחה. אם במשך 20 שנה עבדתי בשביל אחרים, מה יקרה אם אני אשקיע את אותן 400 שעות בחודש בעצמי? זו הייתה השאלה ששינתה בשבילי הכל. כי ברגע ששאלתי אותה, כבר אי אפשר היה לחזור אחורה. בלילות ההם, כשלא היה לי צוות ולא מותג ולא תקציב, רק מחשב פתוח, תה קר וגשם בחוץ, התחלתי לבנות מערכת. לא עסק, לא מיתוג, לא אתר. מערכת של חשיבה, של הבנה, של בן אדם שמנסה לסדר את העולם שלו. וככה, לאט לאט, בלי השקות ובלי הכרזות, בניתי את מכאב מתוד. לא בתור מוצר או שירות, בתור אמת. בהתחלה זה רק אני, דף נחיתה קטן, כמה לקוחות ראשונים, והמון שיחות אמיתיות. לא עם לידים ולא שיחות מחירה. חיים. שיחות על פחד, על עומס, על חוסר כיוון. ואני ראיתי את עצמי בכל אחד מהם. כי אני לא עוד יועץ שמדבר מבחוץ. אני מישהו שהיה שם, שעבד, שנשרף, שניסה לרצות את כולם, עד שהוא הבין, זה בחיים לא יספיק. אז בניתי שיטה שמבוססת על 3 עקרונות פשוטים, אבל עמוקים. 1. פוקוס לפני פעולה. כי כיוון בלי מטרה זה פשוט להסתובב במקום. 2. מערכת לפני כל הרעש. אל תתפזר, תבנה דבר אחד שעובד, ורק אחרי זה תוסיף עליו שכבות. 3. אנושיות לפני טכנולוגיה. כי בסוף מאחורי כל מערכת יש בן אדם. ואם אתה לא מבין באנשים, שום כלי לא יעזור לך. זה מה שאני עושה היום. אני לא מוכר אתרים, לא מוכר אוטומציות,
אני מוכר שקט בראש, פוקוס, שליטה, תחושה של סוף סוף אני מבין מה אני עושה. כשאני רואה בעל עסק מתיישב מולי עם עיניים עייפות וראש מלא בלגן, ואחרי שיחה פתאום הכל מתחבר לו, זאת המטרה שלי. מקייב מתוד נהפך לשפה, דרך חדשה לדבר עם בעלי עסקים. בלי פוזה, בלי רעש, בלי כל הגימיקים. כי כולנו באותה סירה. כולנו מנסים להבין איך לנשום בעולם שרק צועק עוד. והיום אני אומר ללקוחות שלי משהו אחד פשוט. אתה לא צריך עוד אתר או לוגו. אתה צריך שיטה. לא עוד מערכת. אתה צריך דרך נכונה לחשוב. ככה נולדת שליטה. וככה חוזרים לחיים. לפעמים אני חוזר אחורה בדמיון. לילד ההוא שעבד מגיל 14 כדי לעזור בבית. הייתי רוצה להגיד לו שהכל יהיה שווה את זה. שכל עבודה, כל אכזבה, כל לילה בלי שינה, היו שיעורים במסלול אחד גדול. שיום אחד הוא יקים משהו שיעזור לאחרים למצוא את מה שהוא חיפש כל הזמן. דרך החוצה. מקייב מתד זה לא עסק, זו עדות. עדות לזה שאפשר ליפול 40 פעם ובפעם ה-41 לבנות משהו אמיתי. עדות לזה שצריך לעבור דרך כל הבלגן כדי לקבל פוקוס. ועדות לזה שאם אתה באמת מוכן להסתכל על עצמך, המערכת שאתה מחפש בחוץ תתחיל להיבנות מבפנים. אז היום, כשאני פותח את היום שלי, אני לא רץ אחרי לקוחות. אני בונה שיטות. אני עוזר לאנשים להחזיר לעצמם את מה שאני איבדתי לפני כל כך הרבה זמן. שליטה, שקט וכיוון. מקייב מתד זה לא עסק, זו דרך חיים. דרך חיים שנולדה מתוך כאוס, והיא כאן כדי להפוך אותו לסדר. בשבילי, בשביל הלקוחות שלי, ובשביל כל מי שמוכן סוף סוף לצאת מהערפל ולבנות את הדרך שלו. מבפנים החוצה. וזה, אם תשאלו אותי, זה הסיפור האמיתי על איך מקייב מתד נולד. לא מתוך רעיון, מתוך חיים שלמים. מתוך כאוס שסוף סוף הפך לשיטה.